אנחנו התחלנו פעם שעברה פרק י' ז' במסילת ישרים. בדרכי קניית הטהרה, הנה הדרך להשיג המידה הזאת, קל הוא למי שכבר השתדל והשיג המידות השנויות עד הנה. מי שכבר השיג כי המדרגות הן בנויות ממדרגה למדרגה. אז מי שכבר השיג את המידות והבין אותם וקנה אותם, אז יותר קל לו, אפילו שהיא מידה גבוהה מאוד. יחסית זה קל. כי הנה כשיחשוב ויתבונן על פחיתות תענוגי העולם וטובותיו, כמו שכתבתי לאל, ימאס בהם ולא יחשבם אלא לרעות ולחסרונות הטבע החומרי החשוך והגס. כשאדם מתבונן, מה שנראה לנו מעלה, תאווה לעיניים והנאה, זה הכל, זה חסרונות אמיתיים שהיצר מפתה אותנו. זה דומה לאדם לא עליכם, שהוא יש לו איזה חולי, והרופא אומר לו, לא תאכל דבר זה, והדבר הזה טעים, והוא רוצה לאכול, ואומר, אבל זה טוב, זה טעים, זה טוב. כן, זה טעים, אבל לפי הוראת הרופא יכול לבוא לידי סכנה חלילה. אז זה חוכמה לומר טעים וטוב. כך זה הטבות, הם נראים טובים ונעים, והם חסרונות גדולים שגורמים רעות לאדם. אז מי שיבין את העומק הזה, להגיע בכל דבר לראות מה החיסרון ומה ההפסד שלו, ודאי שיקל לו להיבדל מהם ולהסירם מליבו. לאדם שמבין את זה, אז יותר קל לו להתגבר ולהסיר הדברים מליבו. ועל כן, כל מה שיעמיק ויתמיד להכיר פחיתות החומריות ותענוגיו, יותר יהיה נקל לו לטהר מחשבותיו וליבו שלו לפנות אל היצר כלל בשום מעשה מן המעשים, להיה במעשים החומריים כאנוס לא זולת. כל זה עד כאן כבר למדנו, רק חזרנו קצת. אומר, כשאדם מבין טוב את החסרונות שבתאוות, אז גם מה שהוא לוקח מן החומריות, הוא לוקח רק מה שהוא מוכרח. כאילו הוא אנוס על פי הדיבור. הוא מוכרח. באמת, כי גם באכילה או שתייה, שזה הדבר הקיומי ביותר לאדם, הוא לא יכול בלי זה, אבל אם הוא מפריז, זה רק תאוות, והם זה רק נזק, גם לבריאות, גם לגוף וגם לבריאות הנפש. הדברים האלה, אם לוקח מהם את המידה הנכונה, ועם הרגשה שזה אין ברירה, חייבים לקחת, אז יש לו כוח לעמוד כנגד הרצונות. יש לו כוח לעמוד כנגד הרצונות, ועושה את זה מצד שזה חיוני לגוף, ואז כולו תועלת. ואומנם, כמו שטהרת המחשבה, חילקנוה לשני חלקים, האחד במעשים הגופניים, האחד במעשי העבודה. טהרת המחשבה חילקנו לשני חלקים. אחד במעשים הגופניים, ואחד במעשי העבודה. המחשבה, כדי לטהר אותה, יתלוי גם במעשה. המעשים שהוא עושה, זה מושך אחריו מחשבתו של אדם. למרות שהמחשבה היא קודמת בדרך כלל למעשה. סוף מעשה, השבה תחילה. אבל הרצון של האדם הוא שמוליך את המחשבות. בדרך כלל חושבים שמפני שחשבתי על דבר מסוים, התעורר בי הרצון לדבר הזה. חשבתי על איזה תפוח
יפה, אז בא לי תאווה לאכול אותו. זה לא כך. נכון שלפעמים מחשבה, מזכירה, מעוררת, אבל בעיקרון, תמיד הרצון הוא שמוביל את המחשבה של אדם. לא המחשבה היא המובילה, אלא הרצון. שגם כשעולה במחשבה, אם הוא לא רוצה בדבר, מיד דוחה אותה המחשבה. אם ממשיך לחשוב, זה מפני שהוא רוצה בדבר. לכן העבודה צריכה להיות גם במעשים. כי כבר אמר הרב מסילת ישרים, שהמעשים, הפעולות החיצוניות, משפיעות על הפנימיות של האדם. אם אדם למשל, הפסיכולוגים למשל אומרים, אם אדם עצוב, וקשה לו לצאת מהעצבות. יש לו משהו שמעיק עליו, שיעשה אפילו רק צורה של חיוך, זה מקל. עושה כאילו, מחייך, אפילו שזה רק כאילו, זה עוזר. הפעולה החיצונית מושכת אחריה, ויכול להתעורר שמחה לאט לאט. קל וחומר, כשאדם עושה דברים משמחים, בפועל זה מושך את השמחה. אותו דבר, אם אדם מתנהג בזהירות, ולא לוקח דברים שאינם בטוחים אצלו, שהם קשרים, שהם טובים, שהם מועילים, אז האדם הזה מתרגל להיות זהיר. אז הזהירות נקנית לו. הזהירות נהפכת אצלו כמו טבע, שהוא נהיה זהיר. וגם במעשה העבודה, גם כן צריך לדעת, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדבר. מעשה העבודה, שאדם ידע שיש לנו כוח לשלוט על המחשבה. אנחנו חושבים, מה אני אעשה? עלתה בליבי מחשבה כזאת, מה אני אעשה? זה לא נכון. העולם מחשבה, אבל אפשר לדחות אותה. כשהוא מוליך עצמו לכיוון הטוב, מוליך עצמו, אם הוא רואה שקשה לו, יקרא מזמור תהילים. יקרא, יישב, יקרא, פתח אליהו נביא זכור לטוב. ויראה איך שהמחשבות האלה בורחות ממנו. יקרא עמוד של זוהר. הדברים צריכים למצוא דרכים, כי יש לנו כוחות, ויש לנו גם חומר ולבנים, שזה של התורה, של המוסר, דברי זוהר, שמרחיבים את הלב, שמרחיקים את האדם מן העבירה. כן, לתאר מחשבתו במעשה גופניותו הדרך הוא להתמיד הסתכלותו על פחיתות העולם ותענוגיו. להפחית, להתמיד את עצמו בהתמדה, לא פעם אחת, תמיד. לחשוב תמיד על הפחיתות של העולם ותענוגיו. אנחנו לפעמים, בעוונות הרבים, בדור שלנו, אנשים מתפארים בתאוות ובתענוגות. כאילו זה מעלה. ועד שהעולם טועים, חושבים, אולי באמת זה מעלה. כל התאוות האלה הם חיסרון אחד גדול. כל התאוות האלה הם חולשה איומה שיש באדם. שמרוב חלישותו איבד את כוח השלטון על הדברים האלה. חלישות נוראה שבגללה הוא לא שולט. איזהו גיבור הכובש יצרו, אז איזהו חלש שנכנע ליצרו. זה חלישות. זה לא, פעמים אדם אומר, אני לא רוצה לעשות את זה, כי אני לא מאמין בזה. הכל שטויות. כולם מאמינים. אין מי שלא מאמין. כולם יודעים שיש השם בעולם. כולם יודעים שהתורה זה התורת אמת. גם הגויים יודעים. קל וחומר היהודים. אבל יש חלישות לאדם, מתעצל לעשות את הדברים, הוא חלש לעמוד איתן נגד יצרו, ומהחלישות הזאת
עולה ובוקעת איזה הרגשה שהוא לא יכול, אז הוא מתקרר, אבל לא נעים לו לומר אני חלש, אני לא מסוגל. אז מה הוא אומר? אני עוד לא השתכנעתי, אני עוד לא מאמין. זה הכל תירוצים של הבל וריק. זה תירוץ שאדם לא רוצה להראות חלישות. אדם אוהב להיראות גיבור, אוהב להיראות גברה בגוברין, אז הוא מחפש, אם אני הייתי רוצה, אני הייתי עושה, אני הייתי נמנע, הייתי ככה, רק אני לא משוכנע בשביל זה. אבל זה לא נכון, וזה לא האמת, אלא האמת היא, האמת היא, שרק העניין של האמיתות שאדם צריך להתגבר, גם החלישות הזאת היא גם היא לא נכונה, כי אדם הוא לא כזה חלש. אם הוא ירצה, החלישות נובעת כי הוא מפקיר את עצמו. מפקיר, זהו העניין של עבירה גוררת עבירה. בזה שהוא מפקיר עצמו לידי רצונותיו, זה מושך עוד הפקרות, עוד חלישות, עד שנראה לו שהוא כבר לא יכול. אבל באמת, ברגע כממרה, הוא יכול לקום ולהתנער מהאפרוליות הזאת, הוא יכול לעמוד ולהתנער כגיבור לאזור חלציו, ולעמוד בתקיפות נגד כל הדברים האלה, ויראה שהוא גיבור, חלש יאמר גיבור אני. מה זה חלש יאמר גיבור אני? אם הוא חלש, מה יאמר גיבור אני? מהזו? אלא חלש זה תדמית שהוא הלביש לעצמו כדי להישאר תחת עול התאוות. כשיאמר גיבור אני, כשיגלה את הגבורה שלו, אז הוא יראה כמה הוא גיבור. כל אחד יש לו גבורה, אף אחד לא מקבל ניסיון שאינו יכול לעמוד בו. השם לא בא בטרוניה על בריותיו. אם הוא נותן ניסיון, הוא נותן את הכוחות כנגד שאדם יכול לעמוד אם ירצה. וכשהוא רוצה, הרצון הוא מייצר כוח עצום שאין כדוגמתו. אבל צריך שיהיה רצון. צריך שתהיה החלטה. צריך שהדבר יהיה ברור. שזה הסברנו כמה פעמים בשם בעלי המוסר, שהיצר עובד על האדם להביא אותו לספק. כשהוא רוצה שיעבור איזה עבירה, הוא לא אומר לו תעבור עבירה. אם הוא כבר רגיל בעבירה הזאת, ודאי יכול להגיד לו בקלות, נעשית לו כיתר בעבירה. אבל אדם שלא רגיל בעבירה, היצר אומר לו תעבור עבירה, הוא לא עד כדי כך טיפש שיגיד דבר כזה. אדם מיד יזרוק אותו. מה הוא עושה? סביב רשעים התהלכון. הולך סביבו. הוא אומר לו, רגע. באמת העבירה הזאת לא יעלה בדעת. אבל סתם, בוא נדון. מי אומר זה אסור? מי אומר כמו שיש אנשים פעמים רוצים להשפיע על איזה דעה, או על איזה עניין. הוא אומר, טוב, לא. אני לא בא, רק בוא נדבר. ובינתיים הוא מתחיל להשפיע בלי, כאילו בלי שחברו ירגיש. גם היצר אומר רק נדון, אולי באמת זה לא עשו, אולי באמת זה רק חומרה בעלמה, אולי זה רק איזה מנהג של איזה קהילה או איזה עדה. ומתחיל להוסיף מילה על מילה, ואדם, אם הוא לא יודע ברור את הדבר, נכנס לספק. אולי כך, אומרים בעלי המוסר. אם מצליח היצר להביא אותו לידי ספק, לא זז משם עד שמכשיל אותו. תחילת הכישלון, זהו הספק. על כן אמרו רבותינו, עשה לך רב והסתלק מן הספק. לא תישאר רגע אחד, תסתלק, תברח. יש לך שאלה, תשאל רב. תפתח שולחן ערוך. ואם אתה לא יודע, תשאל חכם שיורה לך. אבל תסתלק מן הספק. בזה פירשתי פעם, מה זה כל השונה הלכות בכל יום, מובטח לו שהוא בן העולם. מה זה שונה הלכות?
שונה מלשון משנן. שונה זה גם חזרה, חוזר על הדברים. כל השונה הלכות משנן אותם. חזל תיארו לנו מהו שינון ההלכה. אמרו אמור לחוכמה חוטיעה, צריך שההלכה תהיה לך ברורה. כמו שאתה יודע ברור שחוטך אסורה לך, אז כך צריכה להיות החוכמה ברורה לך של ההלכה. למה כל זה? כי כשיש ספקות ההסערה מוצא מקום. במה מורידים הספקות? בלימוד ובשינון ובעזרות, עד שההלכות יהיו שגורות בפיך, עד שההלכות יהיו ברורות לך, עד שכל הספקות פתרת אותה. אם עשית כך, הצער אין לו מקום לתפיסה. הוא בא להיכנס, הורי הכל אטום, חתום וסתום. אין לו. עומד בחוץ, עד שהולך, מתייאש שהולך. כל השונה הלכות, אז ממילא מתבררים לו. אם מתבררים לו, אין לו ספקות. אם אין לו ספקות, הצער לא נתפס. אם הצער נתפס, ודאי קיים. על כן מובטח לו שואל אבא. היה צריך לומר, כולם קיים הלכות. החכמים אמרו השונה, כי הדרך הבטוחה ביותר שתביא אותו לקיום ההלכה, זה השינון, זה הליבון של ההלכה, זה הבירור. ובאמת, כשאדם, כל אחד יכול לבדוק עצמו. כשאדם לומד איזה הלכה יפה יפה, הוא מברר אותה מכל צדדיה, רחוק, רחוק, רחוק שיקשל בה. הלימוד עצמו הוא המוסר הגדול, כי הבירור הזה מרחיק את היצר, מוציא אותו ממנו, והוא נשאר חזק. גם עצם הבירור של ההלכה, זה לימוד תורה, זה עמל של תורה. העמל הזה גם כן, שבו זכות גדולה, ואז מרחיק, כי בראתי צערה, בראתי לו תורה תבלין. בראתי לו בשבילו, שהצערה בראתי אומר השם התורה. זה התבלין שלו, זה הרפואה שלו. כמה שהוא חזק, והוא חזק, התורה מבטלת אותו כעפרה דהרעה. לא נשאר בו עבר על עבר. והוא נחלש, הוא מתפורר והולך. זהו כוח התורה. אבל גם הבירור, על כן אם אדם לומד הלכות מעשיות, למשל אמרו רבותינו, שאם אדם לא לומד הלכות שבת, כמעט ברור שיקשל בהם. כי כל מקום שהוא חלש, שם היצרה נתפס. חכמים דימו את היצרה לזבוב. הזבוב איפה הולך? אם הוא מוצא איזה פצע, תראו למשל, לא עליכם חיות, סוסים, חמורים, כלבים, חוץ מכבודכם, כל אלה, פעמים יש להם איזה פצע, נפלו, או נסרטו, או נשכו זה את זה, שם במקום הזה, הזבובים לא זזים, כי מצאו מקום, הם נתפס, זה הצערה, איפה שיש ספק זה פצע, שם הוא נתפס, משם הוא עונק. אני פעם ראיתי, יש חיות שכשלהם פצע, אותו עבר בסוף נופל. מרוב שהזבובים נופלים שם, אז יש משחות מיוחדות או כל מיני דרכים. אחרת הם לא עוזבים. הם לא עוזבים אותו עד שממש יש איברים שנופלים. מעד המאזניים וכדומה אצל כלבים. על כן גם רבותינו דימו את היצר על הזבוב, שגם הוא מחפש איפה החורשה של האדם, איפה הפצע של האדם, ושם הוא מתיישב כמו עלוקה, ומיונק, מוצץ את דמו של האדם, מוציא ממנו את כל הקדושה שהייתה בו, מוציא את כל הרוחניות שהייתה בו. זה כוחו שיצר. על כן האדם לא ישאיר, אם יש לו פצע, יחבוש אותו.
אם יש לו ספק, יתיר אותו. עשה לך רב, זה החבישה של הצויקות, להתיר אותם אצל חכם, וישב חזק ובטוח נגד הצערה. זה הדבר, צריך תמיד להיזהר, לא להתווכח עם הצער. הוא אומר, זה מותר, זה אסור, ולמה זה אסור? ידעו, אדוני, תעזוב אותי, זה אסור, נגמר, תלך מכאן. לא להיכנס למסע ומתן. זה אסור ונגמר. זה הכלל. נמשיך. אז מה מערב? כי הנה לטהר מחשבתו במעשה גופניותו, הדרך הוא להתמיד הסתכלותו על פחיתות העולם בתענוגה. להתמיד הסתכלותו, להתמיד את ההתבוננות שלו. לא פעם ופעמיים, כי הצערה חוזר ונעור. הצערה, אתה מפיל אותו, הוא קם. מפיל אותו וקם. יש איזה משחק של ילדים שהם יורים, כאילו חיילים עומדים, הם יורים בהם, פעם הייתי משחקים, והוא נופל. אבל יש לו קפיץ. הוא נופל, שבע יפול אותו, חיה וקם. הוא יורה בו וקם, נופל. הצערה, לא שבע, 77. הוא לא מתייאש, תפיל אותו, אז מה צריך לעשות? להתמיד, אומר הרב, להתמיד את בו הסתכלותו. ההתבוננות צריכה בתמידות על הפחיתות של העולם ותענוגה. כדי שאדם לא יבוא להיות חלש. זהו מה שאמר הכתוב בעצם. זה פסוק מפורש. וידעת היום והשבות האל לבביך, כי אדוני הוא אלוהים השמיים ממעל, על הארץ מתחת, פסוק בתורה, בחומש דברים, וידעת היום, אתם יודעים מה זה וידעת היום, כשהתורה אומרת וידעת, כל מילה שהתורה היא, אין, זה לא, אם יש לו טיפה, שעוד לא ישלים ידיעתו, זה עוד לא וידעת, אם התורה אומרת וידעת, זאת אומרת ידיעה ברורה, ידיעה אמיתית, ידיעה מושלמת, שאין עוד צריך, אז אם כבר הגיע לידיעה כזאת, שמה, שהשם הוא אלוקים, שואלים, למה צריך להשב אותה אל לבבך? כבר הגעת לי וידעת, זה קל להגיע לדעת את השם, זה עבודה קשה. אם כבר הגיע שהתורה אומרת וידעת, זאת אומרת שכבר יודע, מה צריך להשב אותה אל לבבך? כי הצערה חוזר ונעור. אפילו שידעת, הוא הולך מחפש עוד. לא מתייאש. אולי מכאן, כמו שעשה בלק, הביא את בלעם לקלל. הלך, אמר לו, בוא מכאן. תבנה לי בזה שבעה מזבחות, תעלה שבעה אלים, שבעה כבשים. והוא תורח, בלק מלך, יש לו אפשרות, בונים שבעה כבשים, מזבחות, ואם, מסתכל, הקדוש ברוך הוא שם דברו בפיו, הוא שולט על פיו ועל מוחו, את אשר ישים האלוקים, הוא מדבר את שולחם של ישראל. אמר לו, מה קרה? אמר לו, פה לא הלך. אמר לו, בוא נלך משם. אולי משם תתפוס איזו חולשה של עם ישראל. בוא נלך משם. הצערה הזו. הוא רואה שלא הלך לו, לא מדייק. עושה איזו עקיפה קטנה ויוצא לך במקום אחר, עם פנים אחרות, פנים חדשות, באו לכאן, מחליף את המשקפיים, מסדר קצת הזקן, עושה איזה קובע יותר גדול או יותר קטן, ומחליף את המעיל, צבע אחר, ובא, שלום עליכם, מה שלומך חביבי? אולי אוכל לנקבו, כדי לאדם עומד, ובא עוד פעם, על כן צריך, והשיב אותה, אל לבבך, לחזור ולהשיב תמיד בלי הפסקה. זה מה שהרב אומר כאן, להתמיד הסתכלותו על פחיתות העולם ותענוגה. זה מה שנקרא שיוכל לעמוד, להגיע לטהרה במעשה גופניותו. זה מהגוף מתמיד, חוזר תמיד ומתבונן באפסיות של הנאות העולם
ומעלותיו שהכל אבל, כמו שכתבתי. ולטהר מחשבתו במעשה עבודתו, מהי הדרך? על ידי עבודה, זה ירבה התבוננות על תרמית הכבוד וכזביו, וירגיל עצמו לברוח ממנו. או ירבה התבוננות על תרמית הכבוד. אדם כל כך נרגש מאיזה כבוד שכיבדו אותו, ומאיזה כבוד שלא כיבדו אותו, ומתפעל, וכואב לו אם לא כיבדו אותו, ושמח. אם אדם ירגיל עצמו, יתמר, זה הכל הבל. זה הכל דמיון. הכל דמיון. איזה מאמנות, מה ייתן לך ומה יוסיף לך? זה הכל, אבל האדם חשבו ככה ברא אותנו, ואנחנו, זה העבודה שלנו, להתגבר ולא להתפעל מהדברים האלה, לא להתפעל כלל, להיות חזק, לא לשים לב לשטויות האלה, זה הכל הבל. ולהפך, אם אדם יש לו דעת, ככל שהוא רודף אחר הכבוד, הכבוד בורח, זה לא אמרה, זה לא, זה מציאות שכל אחד יכול לראות אותה יום יום. כשהוא מנסה לרדוף, הוא מתבזה. אנשים כבר לא יכולים לסבול אותו. ובורחים ממנו, והכבוד ודאי בורח ממנו. אבל כשאדם בורח מן הכבוד, לא מתפעל. הכבוד בא, גם אם לא, מה לנו ולזה. הכבוד האמיתי זה להיות מכובד אצל הקדוש ברוך הוא. לעשות רצונו, לעובדו בלבב שלם, שהשם ייתן. אם השם ייתן, חן וכבוד. תן השם, זה כבוד של מעלה אמיתית של עולם העליון. לא הכבוד שפה של האבלים האלה. מה זה יצריך אדם להיות חזק? זה לא פשוט. זה מהדברים הקשים. אבל יש כוח. כשמתחילים ומנסים ועוד פעם, להרבה התבוננות לראות את הריקנות שבו. את האפסיות שבו. שהכל הבל וריק שהם בו ממש. לא ישים לי בו על זה. אין גבול כמה שזה רודף את האדם. לפעמים אדם נמצא באיזה מצב, ועדיין מחפש כמה. פלא, פעמים באיזה מצב. פעם סיפר הסבא מסלבודקה, שהוא ראה אדם שבא מהשדה עם עגלה מלאה זבל. לא זבל שאנחנו זורקים. זבל של פרות, ושל זה זבל שהם מפזרים אותו ב, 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 בין העצים כדי להצמיח אותם יותר. הזבל הזה יושב לפעמים חודשים, אוספים אותו. כמו שכתוב במשנה, מי שעושה דיר בשדה שלו, שהבהמות זורקים את זה, חושבים, מחלקים אותו. זה לזבל שדות, זה אחת המלאכות המובהקות שעושים החקלאים. הזבל הזה לא עליכם, הוא נעשה אחר כך איזה ריחות ואיזה שרצים ושחצים. עכברים רוקדים שם כמו באולם של חתונות שלהם. שם הזה אי אפשר, והוא מסכן היה צריך למלא את העגלה ולבוא איתה, והוא יושב כדי, הוא רוצה שהעגלה תיקח הרבה, הוא לא משאיר לו מקום. מלא את העגלה ועושה לה כיפה של זבל. ויושב על זה, בתוך שבטך, בתוך מרמה, הוא יושב בתוך כל זה. והוא מסכן, הוא כבר רגיל, אף שלא, לא מריח, שום דבר. והוא נוסע, מתקרב לעיר, אומר ראה אותו, והוא מסדר את הקסקט שלו ככה, מסדר כאן. הוא יושב, מסכן, בתוך, לא עליכם, אין פחות עוד מזה, אין עוד דרגה יותר פחותה מהמעשה הזה, אבל ועדיין מחפש איך הוא ייראה. ייראה כל זה חורכה את פני, הוא רוצה עוד להיראות לפני הקהל, כי זה טבע טבוע. ואדם בסדר, אז יש דברים, מי נראה, רוצה להיראות מסודר, זה מצוין, אדרבה זה מעלה, אבל זה גולש לאט לאט, מתחיל רוצה. מה יגידו ומה יאמרו, צריך להיות חזק, להיות איתן, להיות חומה של ברזל, ואפשר, צריכים להילחם. רוב המלחמות, גם בבית של אדם, אנחנו לא יודעים, לא שמים לב. רוב המלחמות זה על כבוד. אני אמרתי ככה.
מה פתאום את זה? והיא אומרת לו, לא, אבי תשיב אמר אהלה. אתה אמרת? ואני לא אמרתי. ולא, אתה אמרת ככה, לא, אתה... הכל כשתתבונן, רוב, 70% מההתקוטטות, מההתקדשויות, זה מי צודק, ומי אומר, מי מחליט, ומי המוליך, ומי המביא. הכל הבל. מה ייתן לך, ומה יוסיף לך? זה הכל רמייה, זה הכל דמיון, כאילו שזה כזה חשוב. אז אומר הרב, ירבה התבוננותו על הכבוד, על תרמית הכבוד. זה לא כבוד, זה תרמית, זה מרמם, דמה. הגאון מווילנה עשה חשבון, כל מקום, בדק כל מקום שיש בתורה כבוד, יש מקום שכתוב בבב, אחרי הבית, ויש מקומות שלא כתוב בבב. כתוב כבוד כמו כבד, בלי בב. אז הוא אומר, בדק ומצא שכל מקום שמדובר על כבוד אמיתי, דהיינו שהוא שווה אצל הקדוש ברוך הוא בתורה, כתוב בבב, כי בב זה התורה. ומקום שלמשל, כבוד חכמים ינחלו. זה בבב. חכמים אמיתיים. או בני לבן אמרו על יעקב, ומאשר להבין הוא עשה את כל הכבוד הזה, שם בלי בב. כי על מה הם מדברים? על ממון, על מעמד של העולם הזה. זה כבוד בלי בב. וכשיוסף אמר לאחיו, הגעתם להביא את כל כבודי בארץ מצרים. הרבה שאלו, אחרי 22 שנה, זה מה שיש לו להגיד לאביו שיש לו כבוד? זה מה שמעניין, הוא לא מכיר את אביו? לא, אבל שם את כל כבודי מלא בב. הכוונה, התורה, שאמר להם, הנה הפרשה שלמדתי איתו, הסוגיה של העגלה הערופה, אני עוד לומד בה. זה כבוד של תורה, היא כבוד השם לעולם. אז זה צריך לדעת לחלק בין דבר שהוא רצון השם יתברך, וכבודו לבין דברי הבל. וירגיל עצמו לברוח ממנו, אז ינקה בעת עבודתו מפנות אל השבח ולתהילה, שיעלילו בני אדם. תהי מחשבתו פונה בייחוד אל אדוניה אשר הוא תהילתנו. והוא כל טובנו ושלמותנו, ואפס זולתכן הוא אומר, הוא תהילתך ואולך. יהיה חשוב בעיניו, מה יקר בעיני השם? מה יביא לפני השם? איך הוא יהיה מרוצה השם ממנו? זה מה שצריך להיות חשוב. שאר הדברים, מה ייתן? אם השם מרוצה ממנו, הוא זכה. אם השם לא מרוצה, מסכן. אם השם לא מרוצה, מעשה. זה צריך להיות חשוב. מה יאמרו בני אדם ואיך יסתכלו? יש רק דבר אחד שנקרא והייתם נקיים מהשם ומישראל. שלא יעשה דברים שיחשידו בו. טוב שיהיה נקי מהשם, אבל גם מישראל. פרשה שלנו, אנחנו רואים שהפרשה שבה הסתלקה שרה, היא נקראת חיי שרה. כי החיים האמיתיים זה לא כאן. חיים אמיתיים. לזה אדם צריך לשים מגמתו. זהו מה השם רוצה ממך. איך תהיה מרוצה? כי שם זה החיים. כל פעם כאן יהיה עשיר, יהיה עני, יהיה מכובד, יהיה פחות מכובד. כל הבל, הבל וריק שם בו ממש. רק היית שרה משחק בנו. וכל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו. זה המציאות. אבל הלב אחי, אין על מה ל... צריך כל זה להוציא. צריך לראות איך אני מרוצה לפני השם יתברך שהוא יהיה נחת. רחמן יתפאר בנו לנצח. רחמן ישתבח בנו. מה זה ישתבח? שיהיו לנו מעשים טובים עד שהוא יגיד ראו, ראו. יאמר הקדוש ברוך הוא לפמה ליד אליה, ראו בני חביביי, השתבח בנו, התפאר בנו, שיהיה לנו מעשים טובים כאלה שהשם, תראה, תראה, תראו איזה ילדים יש לי, תראו איזה ילדים מתוקים יש לי, תראו איך הם עוזבים את כל ענייניהם, ומתגברים על כל תאוותיהם כדי לעשות רצון השם.
כך צריך להיות.